מה, עוד פעם לא אכלת את הכריך בבית הספר? איזה תסכול. אנחנו קמים מוקדם, לפעמים אפילו הולכים במיוחד למכולת, כדי שהלחמניות תהיינה טריות. משקיעים זמן, מחשבה והרבה אהבה בהכנת הכריך הזה לבית הספר. ובסוף, הכריך חוזר הביתה, כאילו מעצמו. איך זה יכול להיות? מה, הוא לא רעב בבית ספר? הוא לא אכל כלום מהבוקר עד הצהריים. אפילו שאלנו אותו ולא קיבלנו תשובה מספקת. אז איפה טעינו? כנראה שטעינו כשחשבנו שזה באחריותנו שהילד יאכל את הכריך בבית הספר. אחריותנו ההורית יכולה להיות רק על שני דברים. הכנת הכריך למקרה שהילד יהיה רעב, ועל ההשתדלות האמיתית והכנה שהכריך יהיה בריא וטעים לילד. וזהו. לעומת זאת, מי שאחראי על האם לאכול או לא לאכול את הכריך הוא הילד בלבד. ואני אגלה לכם עוד משהו. גם אם הכריך לא חזר הביתה, לנו ההורים אין מושג מה עלה בגורלו. ואם באמת תחנתו הסופית הייתה כבתו של הילד שלנו. למה? כי יכול להיות שהילד החליף את הכריך עם חבר, או שהוא חשש מתגובתנו וזרק אותו לפח, או שהוא סתם לא מצא אותו בתיק. אז הבנו מה אנחנו לא יכולים לדעת ולעשות. אנחנו לא יכולים לשלוט בשלט רחוק על הילד ועל מה שהוא אוכל בבית הספר. מה כן אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים לדאוג שגם אם הכריך חוזר הביתה יום אחרי יום, נמשיך להכין אותו באותה אהבה למקרה שהילד כן יהיה רעב. אנחנו יכולים לשתף את הילד בהכנת הכריך, אם הוא לא גדול מספיק להכין אותו לבד, ולדאוג שידע מראש שבכריך יש מה שיזמין. כל יום אותו דבר זה פחות מומלץ, אבל כן זה בסדר גם. אנחנו יכולים לדאוג שהכריך יהיה אסתטי ומתאים בגודל שלו לאחיזה הנוחה של הילד, שלא הכל מתפרק בשנייה הראשונה שהוא מחזיק אותו, ושהעגבנייה לא הרטיבה את הלחם עד שהוא נהיה עיסה דביקה ולא כל כך אסתטית ולא אכילה. וכמובן, באחריות שלנו להשתדל שהכריך יהיה בריא. לחם מלא, גבינות, בפרוסה אחת של גבינה צהובה יש כמות משמעותית של חלבון וסידן עבורו. טחינה, אבוקדו, פסטרמה, טונה או אפילו שניצל. ירקות יבשים שלא מרטיבים את הלחם מוסיפים הרבה ויטמינים וצבעוניות לכריך. ולאופטימים שבינינו, כדאי גם לצרף פרי. חס וחלילה לא לשכוח את המים. למשקיעים במיוחד, צרפו פתק חם. משהו בנוסח. לילד המקסים בעולם, יום מלא חיוכים. באהבה מאימא, אבא. חיוך אחד כבר התרחש באופן מיידי. וההשפעה של זה על המשך היום שלו בבית הספר מובטחת. גם אם לא היה לו משהו עד עכשיו.